בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים בעזרת השם תיקוני זוהר ואנחנו לומדים, מתחילים היום את התיקון השישי אות א', שור 191 בעמוד רש קפה מאמר כן ציפור בראשית קם רבי שמעון ואמר לאליהו אליהו, באומה הלך במלכות קדישה דהי נפילה בגלותה, תול רשותה דלא תזוז מינן, דהשכינתה וחיליה נעטרין לך. תיקון שישי, בראשית קם רבי שמעון ואמר לאליהו, אליהו, בשבועה עליך, קח רשות מן הקדוש ברוך הוא, שלא תזוז ממנו בשביל, למה צריך אותך? בשביל להקים את מלכות הקדושה שהיא נפילה בגלות. כי השכינה וחילותיה מחכים לך, שאתה הרי מבשר הגאולה. ואליהו הוא בקימנדריה בן, שהוא התיקון, הוא נותן לנו את התיקון האחרון שצריכים לעשות כנגד חטא הנחש. מלאכי השרת שנאמר בהם, הרעלים צעקו חוצה, משום שהם צועקים מחוץ להיכלות, מחכים לך. אין שם מי שיקבל תפילות ישראל. כמה ציפורים מקננות על הארץ. ציפורים, הוא אומר, הם נשמות ישראל. הוא מצפצפות בתפילות אל אימם, שהיא השכינה הקדושה, מלכות האצילות, שמחכים לך. וכל הנשמות נקראות בשם ציפורים, על שם כן ציפור. שהיא, הציפור הזו, היא אימא הקדושה, היינו מלכות, שנאמר בה, כי יקרא כן ציפור לפניך. הוא רוצה ללמד אותנו את מצוות שילוח הכן, אבל לא רק את המעשה כמובן, אלא את הרעיון של שילוח הכן, על מה עושים את המצווה ועל מה כל כך משתוקקים למצווה זו. ועליה נאמר, גם ציפור מצא בית. ולמדנו בתלמוד עשר ספירות, שגם זה בחינת האמא, סליחה, גם זה בחינת האבא, שיש לו בחינה נוספת משם מבית שלקח מהאימא. ואימא נקראת אם, מם א', הוא נקרא גם, ביחד עם פעמיים שם מבית. אני אראה את זה בהמשך. וזה בית, אותה בית, זה בית מן בראשית שנאמר בה בחוכמה, שנקראת ראשית. בית ראשית. ב' מבראשית יבנה בית, היינו מלכות שנקראת בית. הוא דרור כן לה, זו אמא העליונה, היינו בינה, שנקראת יובל, שנאמר בה וקראתם דרור בארץ. דרור בגימטריה הקדוש. ב' שציפור, שהיא מלכות, מצא בית שהוא בית המקדש. דיינו הערת גר שנקראת קודש. ונבנית ומתקנת מיד דרור שהיא השכינה העליונה בינה, מצא כן, לה למעלה. זאת אומרת שהתיקון נעשה, כשעושים את התיקון למטה, אז גם למעלה מתקנת הבינה. כי מלכות עולה למקום בינה ונעשית כן לה. ומיד אשר שתה אפרוחיה. אלו ששת הבנים. שלה שש ספירות חגת נהי שהן ששת ימי המעשה. כולם פורחים אליה אל מלכות. בכמה חגים וזמנים וימים טובים. הוא חוזר לביאור הפסוק שהתחיל. אז קודם כל על מה מדברים פה?
על כך שהשכינה בגלות, ואנחנו מבקשים שהגלות הזאת תיפסק, ושנוכל לבנות את הבית, דהיינו את הלב האוהב, ושהוא יעלה לבינה, וגם הבינה, שהיא עולם הערכים שלנו, הבחירה ביתר דבקות, גם תהיה מתוקנת לאהבת השם. חוזר לביאור הפסוק שהתחיל. כן ציפור דהי, אמא קדישא דהי תמרבה, יקרא כן ציפור לפניך. וציפורים הן נשמות, נשמות ישראל. כעת הוא מפרש ואפרוחים שלה, שהם ישראל למטה. דהיינו אלו שזכו לאור הרוח, כולם פורחים עם השכינה בגלות. ובעת שהם בני ישראל בבחינת ביצים, זה עוד שלב, דהיינו ביצים, זה כמו רק הפוטנציאל לפני שהם בקעו, אז הם באור הנפש בלבד, שאין להם כנפיים. לפרוח במצוות עשה, נאמר בה לא תיקח האם על הבנים, אלא שתשרה עמהם, כדי לשומרם עד שיגדלו. כי אם אתה לוקח אותם והם לא יכולים לפרוח, יש פה צער בעלי חיים. אז תכף נראה אם מותר לשלח את האם. ומי זה, מה זה השילוח הזה שמשלחים את האם? כתוב, לא תיקח האם על בנים, אלא צריכה לשרות עמהם, לשרות עמהם. שואלים כן. מהו שנאמר כי יקרה כן, יקרה, הוא לומד את זה לשון מקרה. הלא צריכים לקביעות שהם תשרה על הבנים כל זמן שהם קטנים, ולא כי יקרה, כאילו אם יקרה שיהיה מצב כזה, אלא תמיד צריך להיות ככה, הוא משיב. אלא בעת שאין לה להשכינה, מקום לשרות או לשרות שם בקביעות, שזו היא מצב הקטנות, אז היא הולכת ובאה במקרה. זאת אומרת, היא כמו מקננת על הציפורים. וזה שהוא שאמרו חז"ל, כל הקובע מקום לתפילתו, זה היה שמקבל עליו עולם ברוך הוא שמיים לקביעות. ולא רק שמתחשק לו לפעמים, אלא שמקבל עולם ברוך הוא שמיים לקביעות, שלא ישוב לכסלו עוד. וקובע מקום לתפילתו, שהיא השכינה בסוד הכתוב, ואני תפילה. דהיינו שהתפילה שלו היא תמיד למקום של היחד, למקום של השכינה הקדושה של כלל ישראל. אז דירה נעה בליבי, וכלים נעים בעברים דילה, ואישה נעה דהי נשמתה. אלוקי אברהם בעזרו וכו'. כך שם כתוב, בברכות דף ו, ומשיך בברכות דף זין, אויביו נופלים תחתיו וכו'. כמו שהנשמות עושות, כך היא השראת השכינה עמהן, שהרי בדרך שהאדם הולך, מוליכין אותו. אז כמו שהן עושות, ככה השכינה נמצאת או לא נמצאת עמהן. נשמה, שהיא קבועה בתפילה, או בתורה, היא נעשית למקום קבוע, אלא שרת השכינה בה. אנחנו רואים שיש אנשים שהם, יש להם לפעמים השראה, אבל לפעמים מסתלקת להם. אין להם משהו קבוע. ואם הם רוצים שיהיה להם משהו קבוע, אז הם צריכים גם הם לקבע את הערכים שלהם. אם הם מקבלים את הדבר בצורה קבועה בנפשם, ופועלים בצורה קבועה, לא פעם כן ופעם לא, אז היא נעשית למקום קבוע, אלא שרת השכינה בה. אבל נשמה שאין לה קביעות בתפילה או בתורה, אלא אם נזדמן לה במקרה, אז היא פועלת, ואם לא, אז לא. אז ככה שרת השכינה עליה, היא גם במקרה. למה שלא יקבלו בקביעות? כי יצר הרע מושך לא פעם למטה,
למקום שיותר נוח, יותר קל, יותר מענג באותו רגע. זמניות ההרגש. וזהו סוד הכתוב, כי יקרא כן ציפור לפניך וכו'. כי ודאי שהנשמה היא כן ציפור, היינו כן להשכנה, והגוף הוא כן של הנשמה ששם היא שואה כדי לעשות עבודתה. וכן הנשמות שהן עלמות של השכנה, הנקראות בתולות אחריה ראותיה, יושבות בגופות שהן כן שלהן, בדרך מקרה. בית שאינן קבועות בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, וזהו, כי יקרא כן ציפור לפניך. אז עד לפה היו הדברים, ועכשיו פירוש ארוך לעניין. כתוב זה כי יקרא כן ציפור לפניך, מובא כמה פעמים בזוהר ובתיקונים, ובכל פעם בלשון אחרת. ונראים הדרושים במבט ראשון כמו שסותרים זה את זה. למשל, הנה כאן באות ה' כתוב, ובזים לדין ולביצים, בזמן שהם ביצים, דלת לא נגרפין שאין להם כנפיים, בפיקודין דעשה לפרחה. אז יש מצווה שהיא תפרע להפריח אותה. איתמר בה לא תיקח הם על הבנים, נאמר בה לא תיקח הם על הבנים. אז צריך לגרום לה להסתלק, ואז לקחת את הביצים. ולעיל, בהקדמת תיקוני הזוהר, אותי עוד זין כתוב, ועליי הוא יתמר, והם רובצת על האפרוחים, או על הביצים. שלח תשלח מנהיו, להפך. שם אומר לך, היא צריכה לשאות עליהם, פה אומר לך, תשלח אותה. אבל על מרי קבלה יתמר, על בעלי קבלה, נאמר, לא תיקח הים על הבנים. וזה ממש ההפך, מה שכתוב כאן. אשר לא תיקח הים על הבנים, קי מזימנה דין ונבצים. שם כתוב, אבל על מה הקבלה יתמר לא תיקח הים על הבנים? שהם לא, הם לא בצים, הם כבר גדולים. אז מתי לא לקחתם על הבנים? כשהם קטנים או כשהם גדולים? בפרשת פנחס, בעוד תפצדי וו, כתוב כי יקרא כן ציפור לפניך, בעוד שכינתה, באורך מקרה, זימני נשאר יעליו וישתכח עמאון ונמצאות איתה, וזימני לא ישתכחת עמאון, ולפעמים היא לא נמצאת איתם, עם הביצים או האפרוחים, ורזה דמילה, וסודה כתוב, זימני ישתכחת עמאון, בזמנים שנמצאת עמאם, לא תיקח הם. וזימני לא השתכחת עמאון, שלח תשלח. בזמנים שלא נמצאת איתה, שלח תשלח. ושם בעוד תשפ"ד כתוב, הוא מביא את כל הכתובים, ואחר כך הוא יעשה בהם סדר ויראה מה הסדר הראוי. ושם בעוד תשפ"ד כתוב, הוא משלחן להוא דרבי עליו, ואז לדעה מן רקיע שביעה, ולילה במחוסה ממך אל תדרוש, שלח לי, זה לא תיכול לי דבקה, ועל דה כתיב שלח תשלח, כי אתה לא יכול להשיג את בחינת הגר. אז אם זה בחינת גר לחוכמה שאתה לא יכול להשיג, אז תשלח את זה. פירושו שלא שלח תשלח, חמד, כי לא תוכל להשיגה. ובנים תיקח לך, שהם חגת נעים, כי מה אם יש השגה? בזאת יש השגה, בגר אין השגה. ובאות, בעמוד תשפ"ח, בפנחס, כתוב, ובזימנה דחבו ישראל בזמן שהם חטאו, והתחר בבית מקדשה ונחרב בית המקדש, מה כתיב? שלח תשלח אתם, הרי. כי שלח תשלח נאמר בית שחבו ישראל, שחטאו. ולא מחמת רוממות הבינה, שאין אפשר להשיגה. להפך. אומר שלח תשלח בגלל המצב של חורבן, לא בגלל המצב של גדלות שהיא כל כך גדולה שאי אפשר להשיג אותה. פרשת ויחי עוד תקופה הלכת, ועלי כתיב לא תיקח הים על הבנים. ולמדנו, תנינן, לא יסקי ברנש חובוי. לטאטה בגין דיסטלק, אימא מעל בנין. בכל. אז יש בה הרבה כתובים,
לא עמדנו על כל אחד בנפרד, אלא רק אמרנו אותם, אבל צריך לעשות בהם סדר. ויש להבין כל הדרושים האלו אשר כולם צדקו יחדיו. אלא, איך יכול להיות? הרי הם סותרים זה את זה לפעמים בדברים שאפשר למדוד אותם. אלא שכל מאמר מדבר ממצב אחר של זו. אם זה מצב שונה, אז יש לו גם תורה שונה. כי ישנם כמה מצבים על הבנים. ישנם כמה מצבים לזון, סליחה. בנסוד הכתוב, והאם רובצת על הבנים. הוא סוד הקטנות שאימא משפיעה על הבנים. זאת אומרת, אם היא רובצת, אז רובצת, הכוונה היא מרימה רגליה. היא לא משתמשת ברגליים, היא כופפת את הרגליים, ואז היא לא נותנת את צד הרגליים. אם לא נותנת את צד הרגליים, אז זה משפיע מבחינתה רק את הקטנות. כי תיקון ראשון שבינה מתקנת את זון חגת נעים, את זון שם חגת נעים, שם נקראים בנים, איך היא מתקנת אותם? היא העלאת המלכות אליה בכדי להמתיקה, שעושות הבאת יוד באור, באור הבינה ונעשה אוויר. זאת אומרת, היא עושה תיקון של צמצום בית, שמלכות עולה לבינה, מכניסה את היוד שהיא מבחינת המלכות באור, באור חוכמה, ברצון לקבל, ואז כל מה שנשאר זה רק גלגלת ועיניים, שיכול לקבל על זה רק אור חסדים. שבינה נתמעתה מכוח המלכות, שאלתה לבק חסר גם. בסוד שבינה נקראת נשר. שמה אומרת הבינה? מוטב שיכנס החץ בי. דיינו, שאני אעשה בי צמצום בית. החץ, הכוונה היא, החץ שחוצה את המדרגה, ואני אעשה בחינת קטנות, ואני אכנס בבניי, ששם אותם על גביה, שהנשר שם את הבנים, את הגוזלים על הגב, ולא כמו הציפורים הטורפות שלוקחות אותם בציפורניים למטה, אומר, אם יחץ, שיפגע בי ולא בבניי, שאני אחצה את המדרגה, וזה נקרא גם נושא אבון, שהיא מוכנה לקבל את הקטנות אליה, בשביל להציל את הבנים. ונחצת קומתה לבק, בלי גר, של הבינה. ואחריה, היות והיא עשתה כך אצלה, אז מתמעטות כן כל המדרגות, וכולן מקבלות וק חסר גר. מחמת עליית מלכות לבינה, בבינה, וממנה בכל המדרגות שמתחתיה. והשפעה זו נקראת שהאם רובצת על הבנים. זאת אומרת, שהיא נותנת מצד הקטנות שלה ומשפיעה לכולם את מצב הקטנות. כי אם היא הייתה בעיה יחד עם, מיד עם הגדלות, לא היה לה איך לתת לבנים, הם לא מסוגלים לקבל זה. כי אם זון לא היו מקבלים הקטנות הזו מן הבינה, לא היו רואים לקבל שום מוכין. לכן צריך קודם כל לתת להם את מצב הקטנות, וזה מכין אותם למצב הגדלות. ואם היא לא תוריד את עצמה ממצב גדלות לקטנות, כמו שכתוב על הבורא יתברך, וירד השם בענן, למה הוא יורד? כי אלמלא הענן, אלמלא ההסתרה, אי אפשר היה לתת את האור לתחתונים. אז יש את ההסתרה הזאת. ולכן נבחן בזה שחגת נעים של זירנפין עלו תחת כנפי הבינה, מקבלים כך את הקטנות שלהם למעלה. אמנם, ישנה בחינה שנייה, של עליית מלכות לבינה. מהי העלייה הזאת? זה מחמת פגם. יש עלייה שהיא לתועלת והיא טובה, אבל יש עלייה שאם פגמו, אז כדי שלא ייתן להם אור יותר גדול ולא יהיו מזידים, אז מקטינים אותם. תענו על ידי חטאים של התחתונים. שאז עולה מלכות לבינה, כדי להעלים את אור הגר מן התחתונים, שאינם רואים להשתמש בו. מה זה לא רואים? מה, לא רוצים לתת להם את האור? לא, אם ייתנו להם זה יהיה לא לטובתם, כי הם הקטינו את המדרגה שלהם. על ידי החטא.
ואז ג' הכלים בינה וזון. אינם יורדים אל המדרגה שתחתיהם שבקדושה, אלא שיורדים לכוחות הדין שעושקים הכלים מהם לבניין פרצופיהם, וקונים בהם כוח לחבל ולהניש את החוטאים. ויש עוד מצב, מצב ג'. אז מצב הראשון היה המצב שבכוונה עושים קטנות כדי לעזור למדרגה במצב הקטנות. מצב ב', שיש מצב קטנות, אבל בגלל מחמת החטא. מצב ג', יש בחינה ג' של עליית מלכות לבינה, והיינו כי הסיום החדש שנעשה בסוד נקודת החולם מטעם המלכות שעלתה לבינה. הרי אם יציאת נקודת השורוק, שהוא קו השמאל, נעשה מחלוקת. כי נקודת השורוק, מה היא עושה? היא מעלה את האחב חזרה למדרגה, ואז האחב שעולים למדרגה, מייצרים קו שמאל חזק. דיין משתקעות חזקה, קו ימין לא נמחק. אז יש גם קו ימין שהוא גלגל תבנה, וגם קו שמאל שנמצא, אחב, נמצאים למעלה, והם במחלוקת. מה נקבל? מה ישפיע במדרגה? הימין הוא השמאל. גלגלת ועיניים, מוחב. עד מתי הם יהיו במחלוקת? עד שיבוא כדור השלישי ואחר ביניהם. אז כשיוצא השורוק, קו שמאל נעשית מחלוקת, שרוצה לבטל לגמרי את הסיום הזה, ולהעיר ממעלה למטה, זה מה שרוצה קו שמאל. עד שבא קו האמצעי והכריע שהשמאל יעיר רק ממטה למעלה. והסיום החדש לא יתבטל. ובינה ותפארת ומלכות שהיו למטה מן הסיום החדש, עולים למעלה, מן הסיום החדש, ומתחברים למדרגתם. אבל שקו האמצעים, זה עליית מלכות לבינה של הסוג השלישי, של הבחינה הג'. שקו האמצעי במסך דחריק עשה את הסיום החדש שנעשה בנקודת החולם למסך קבוע, וקיים תמיד, ועל ידי זה גורם לכך שגם אם תהיה גדלות, היא תהיה גדלות של אחב דה עלייה, ולכן האור שיתקבל שם יהיה וק דה חוכמה ולא גר דה חוכמה, כדי שלא תהיה שבירה. אז אם כך, יש לנו שלושה מצבים. מצב הקטנות שהעליון עושה לטובת התחתון, מצב קטנות שנעשה מחמת פגם של התחתון, ומצב קטנות שבו דווקא יש קו אמצעי כדי לקבל חוכמה, אבל זה נקרא יותר מצב גדלות בלי לוותר על צמצום ב'. זה נקרא גדלות במצב של קטנות, של צמצום ב'. שנקרא גם מסך דחריק. קו אמצעי, ולכן הוא גם קצר, והוא לא קו ארוך כמו בית הקווים. שנצח ועוד הם ארוכים, וקו אמצעי הוא קצר. ובזה נבוא אל הביאור של המאמרים הנ"ל. כי מה שכתוב בפרשת פנחס, כי יקרא וגומר, באורך מקרה. זימן משאר היה עליי ובכל לא תיקח ההם, וכן מה שכתוב כאן באותי. ובזימן הדין ונבצים, בכל אי עזלד במקרה. הוא בחינה הראשונה של עליית מלכות לבינה, לתיקון הראשון בסוד רובצת. והיות כי התיקון אינו נגמר תכף, כי במצב הזה העליון, הבינה, עושה קטנות, ומשפיעה את הקטנות למדרגה. אז לא נגמר תכף, לכן נאמר עליו שהוא בדרך מקרה, פעם שורה עליהם ונמצאת עמהם, ופעם אינה נמצאת עמהם, כי כל הקטנות שהיא עושה זה רק כלפי התחתון. ורז דמילה, זימנין דישתקה, זמני, לפעמים היא נמצאת, עם הון, איתם, לא תיקח להם, אבל היא לא משלחת את ההם במצב הזה. וזימנין דלא השתגרתי מהון, שלחתי שלח אתם, כי אינו ראוי להימצא עמה. לכן מה שכותב כאן, כל ההמשך, נשמת הדי היא קבועה בצלותה או באורייתא. אם הנשמה היא קבועה בתורה, בתפילה או בתורה, צלותה תפילה או אורייתא תורה, דיינו שמקבל עול מלכות שמיים לנצחיות ולקביעות. וזה צריך להיות למעלה מדעתו. אז זה נראה לו בהתחלה במצב קטנות, אבל מקבל את זה בקביעות, כעבודה. אז זוכה לקטנות דאמא,
שקטנות זאת היא הכנה למוכנים השלמים. והסיטרא אחרא באה ואומרת לו, אבל זה מצב קטנות. זה לא מצב טוב שתקבל על עצמך את הקטנות הזאת. אבל הוא אומר, אני מקבל על עצמי את הקטנות הזאת, כי זאת היא ההכנה הראויה כדי לבוא לגדלות הנכונה. מה שכתוב בפרשת ויחי, ועלי כתיב, לא תיקח האם על הבנים, ותנינן, לא יס גמרנש חובוי, לטעתה, בגין דיסטלק, אמא מעל בנין, היינו מבחינה בטנל, של עליית מלכות לבינה, מחמת פגם, ועולת, הבינה, צריכים לשלח אותה, למה? בכדי להעלים את אור הגר מן התחתונים, כי הם פוגמים, ואם יקבלו את האור הזה, אז יהיה לרעתם. ובזימנה דחבו ישראל, כשחתום בני ישראל, והתחר בבית מקדושה, נכרע בבית, מה הכתיב? שלח תשלח את האם. הדעות הכתיב, זה מה שכתוב, ובפישכם שולחה עמכם. עמכם אולי. מה שכתוב לעיל בהקדמת תיקוני הזוהר, אבל מרי קבלה, איתמר, לא תיקח האם על הבנים? באלה שזכו, חומת הקבלה, עליהם כתוב, לא תיקח האם על הבנים. וכן פרשת פנחס, ומשלחן להוא דרבי עליו וכו'. שלח לי דלא תיכול לדבקה, ועל דאקטיב לו שלא תשלח. אז לשלחת הם או לא שלח. תלוי באיזה מצב נמצאים. וכן מפנחס, ובבחינה ג' הנ"ל, דהיינו הגילוי של מסך דחיריק, הממעט את קו השמאל מגר לבק, ומקיים את הסיום החדש של עליית המלכות לבינה, שקו שמאל יאיר ממטה למעלה, שזה התיקון שלו, הפוך מטבעו, כי טבעו של השמאל הוא יאיר ממעלה למטה. תעבוד הפוך לטבעך בקו אמצעי, תפעל ממטה למעלה, ורק וגדי חוכמה שנקראים בנים, מתלבשים בחסדים ומהירים ממעלה למטה. רק בזכות קו הימין שדרכו מהירה חוכמה ממעלה למטה במסך דחריק. ומקבלים וגדי חוכמה, וגר הם בבחינת במחוסה ממך אל תדרוש, כי גר אסור לקבל עד גמר תיקון, גר דחוכמה, שזה מה שגרם לשבירת הכלים ולחטא עץ הדעת. וזה שכתוב בפרשת ויצא, ועל דה כתיב לא תיקח חיים על הבנים, בגין דהי הוא אלה, דתקסיה וכו'. שאין לתחתונים השגמה, ועל דה שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך להשגתך. להמשיך בהם מערת חוכמה ולגלות אותם. אז יש עוד הרבה מה לדבר מזה, אבל בואו נסכם עד כאן, כי קראנו הרבה. צריכים קצת לראות במה מדובר. אז אנחנו מדברים על המצבים של האדם, שאדם רואה שיש לו מצבים של קטנות. מצב קטנות זה אומר, אני לא מקבל את ההערה כמו שאני רוצה, כמו שאני מבין שאני צריך לקבל. במצב הזה, אומרים לאדם, יש לך כמה אפשרויות להסתכל על זה. אתה יכול לשלח את האם, דהיינו להבין את עניין הקטנות בכמה צורות. אתה יכול לראות או שמענישים אותך, או שזה זמן הכנה עבורך, או שזה מצב שאתה מקבל גדלות, אבל חלקית. אז במקום להסתכל על הצד החסר, שעוד לא השגת, תזכור שהכוס היא מלאה, אבל כרגע אתה מקבל רק חלק ממנה. אז שלושה מצבים, שאין לך, כי מלמעלה לא נותנים לך, אין לך בגלל שחטאת, אין לך את הדבר השלם, אבל אתה מקבל גדלות, כדאי שתראה את זה, אבל חלקית. לא פעם בן אדם נמצא במצב שמרגיש שלא טוב לי. והוא חוקר בתוך נפשו למה לא טוב לי. אז אלה שלושת המצבים, ושלושתם הם מצבים טובים, כי כשנותנים לאדם מצב לא טוב, אז הוא צריך לדעת שלפעמים זה עונש על חטאיו. איזה מצב זה העונש? המצב השני. למה זה עונש? ילד קטן, זה לא עונש שהוא קטן. זה מלמעלה, נתנו לו רק את הקטנות, הולידו אותו קטן בכוונה, כדי שיצמח ויגדל לאט לאט. או כשמישהו מתחיל להיכנס לבית הספר ושמים אותו בכיתה א' ולא בכיתה ו' מיד, זה לטובתו, זה מלמעלה מקטינים אותו, זה לטובתו, זה מצב א'.
ותשים לב, אם מקטינים אותך מלמעלה, אז אתה אומר, רגע, פגמתי? עשיתי משהו לא בסדר? הוא אומר, לא. זה מצב א' שלך. מצב א' שהעליון נותן לך מצב קטנות, כי רוצים לקדם אותך למדרגה כזאת לאט לאט. אז יש מצב שמלמעלה נותנים לנו קטנות כדי לקדם אותנו על דרך המדרגה. יש מצב שהיה לנו גדלות ונותנים לנו עונש. מה זה עונש? נותנים לי מצב קטנות ואני נמצא בייסורים. ולפעמים נותנים לי גדלות, אבל זה לא כל הגדלות שרציתי לסיפוק האישי שלי. אבל זה בגלל שאני מסתכל על זה דרך הגוף. ואז אני מרגיש את החיסרון. כמו שהעולם אומר, אל תסתכל על חצי כוס המלאה. אנחנו אומרים, הכוס היא לא חצי מלאה. אל תסתכל על חצי כוס הריקה, אומרים. אבל אצלנו הכוס היא מלאה תמיד. רק אנחנו לא מצליחים לראות את כל הכוס המלאה. וזה נכון, כי מלמעלה נתנו לך בינתיים להשתמש רק בחלק מהכוס. כי קרב אמצעי, אפילו בגדלות הוא קטן. אז אם יש לך גדלות, תלמד להעריך את הגדלות שנתנו לך, ואל תזלזל בה, ואל תגיד שאם היא לא מלאה לגמרי, היא לא גדלות. היא גדלות שבדרך. וגם תעריך את הגדלות שבדרך. עכשיו האדם צריך להסתכל על עצמו, איך הוא רואה את עצמו. כי זה מספרים לנו שניתן מלמעלה. אבל איך אדם מסתכל ורואה את עצמו? לעתים האדם צריך להביא את עצמו לכל אחד מהבחינות האלו. אדם צריך לדעת שכשנפגש עם מציאות בעולם, לפעמים הוא אומר, אוקיי, זה מצב הכנה לקראת המצב הבא. לפעמים הוא מצטער עליו. כשהוא מצטער עליו וכואב לו והוא עצוב, אז זה מצב של חטא. כשנותנים לו מלמעלה עונש, הוא לא רואה את זה, הרי ילד קטן, אתה לא מצטער עליו. אבל אם אתה רואה פגם, אתה מצטער עליו. אז כשאתה רואה את זה כפגם, אתה צריך להסתכל, איך שאתה מסתכל. אם אתה רואה את זה כפגם, אתה נמצא במצב של חטא. אתה קובע באיזה מצב, אתה השופט של עצמך. ואתה יכול לראות את זה גם איזושהי גדלות שיש לך במצב הזה. וזה תלוי בך. איך אתה משלח את האם? איך אתה רואה את האם? דהיינו את הבינה, מהי צורת התבונה שלך, איך אתה מגדיר אותה בתוך נפשך. וזה יהיה מאוד מעניין לראות איך אנחנו מייצרים את ההגדרות הנפשיות האלו, שהן ההתייחסויות שלנו, כשאנחנו רואים מצבי קטנות, איך אנחנו מתייחסים אליהם.